חייבת להיות קיימת, אוקיי? עד כאן זה הגיוני. המציאות שהיא ללא כל צורה חייבת להיות קיימת, אבל הצורה לא חייבת. מי החליט שזה זה יכול להיות? יכול להיות קיימת. מציאות ללא כל צורה תמיד חייבת להיות קיימת. משהו חייב להיות קיים. אבל אם היא קיימת, זה לא שיש צורה. בבלי צורה, חייב להיות קיים. אבל עד כאן זה הגיוני. אבל מה עכשיו אנחנו אומרים? אנחנו אומרים לא. עכשיו, אתה לא יכול להגיד שמחויב שתהיה פה יד. כי הנה, אפשר שלא תהיה פה יד. אבל בסוף אתה מבין שמחויב שתהיה פה יד. למרות שאני עושה ככה, מחויב שתהיה פה יד. ואיך זה יכול להיות? אבל הנה אין פה יד. איך אתה אומר שמחויב? הנה אני מעלים לך. מה שעשינו עכשיו, לקחנו את... יש לנו דבר שנקרא אפשרי המציאות. אפשרי שיהיה פה יד, אפשרי שלא תהיה פה יד. יש לנו דבר שנקרא מחויב המציאות. מחויב שתהיה מציאות. אנחנו לוקחים את מה שנכון לגבי מחויב המציאות, ומייחסים אותו למה שהוא לא מחויב המציאות. זאת אומרת, אנחנו לוקחים צורה, שזה אומר, הנה צורה של יד, הנה צורה של יד במקום אחר, ואנחנו אומרים לך, אתה רוצה לדעת שאני אגלה לך משהו על הצורה הזאת? אתה רואה את הצורה הזאת של היד? כל מה שאתה יודע על המציאות, נכון לגבי הצורה הזאת של היד. מה אתה יודע על המציאות? שהמציאות היא המהות של הזמן והמקום, שהיא חייבת להיות קיימת. היד הזאת פה, בצורה הזאת, הצורה הזאת, היא המהות של המציאות והיא חייבת להיות קיימת. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל היא יכולה לא להיות קיימת. זה כבר שכל יותר גדול, אבל בעיקרון נכון. כל התכונות של המחויב נכונות לגבי כל אחת מהצורות. זה הכוונה שהמהות והצורה הם אחד. עכשיו, אם אתה מבין את זה ואתה חווה את זה... באותו רגע, כאילו. אבל זה לא מחויב, המציאות חייבת תמיד להיות קיימת. נכון? אתה אומר, זה חייב להיות פה רק ברגע הזה. המציאות חייבת להיות פה תמיד, נכון? נכון? משהו חייב תמיד להיות קיים? נגיד שלא. אז מה יישאר לנו? נגיד שנשמיד את הכל. כלום, אז הכלום חייב תמיד להיות קיים. יפה. אז אני אומר שכל מה שאני... אז הוא לא... יפה. עכשיו, כל מה שנכון לגבי הראשון, נכון לגבי הצורה. אבל זה כבר נגד ההיגיון. כי איך ומה זאת אומרת שכל מה ש... עכשיו, זה החוויה של להיות אלוהים. למה זה המהות של להיות אלוהים? כי למה בן אדם לא חווה שהוא אלוהים? הוא אומר, רגע, רגע, רגע. הרי אלוהים תמיד קיים, כל יכול, אין סופי, זה הוא מחיה את הכל, הוא מחליט הכל. אני לא מחליט הכל. לא, אין הבדל בין המהות לצורה. למרות שאתה רק צורה שבאה וזזה ונעה, תדע לך שמצד אמת אין הבדל בינך לבין המהות, אתה אלוהים. תכיר בכך שכל מה שנכון לגבי מהות המציאות, שהיא מחיה, מהווה, מקיימת, מה שאתה רוצה, נכון לגבי הצורה. נכון לגבי כל צורה. נכון לגבי כל צורה וצורה, ובכלל זה אתה. זה המהות של להיות אלוהים, זאת המהות של להיות אלוהים, ולכן הספר הזה מתמקד בבטם ליין שלו, להסביר לך שהמהות של המציאות, וכל אחת ואחת מהצורות של המציאות, הן ישות אחת. מה זאת אומרת ישות אחת? שכשאתה תגיד, קודם כל זה להסביר לך מהי מהות המציאות, שתבין מה זה מהות המציאות, אחר כך מסביר לך, אתה רואה את הצורה הזאת שם, היא מהות המציאות. אבל איך יכול להיות, אבל זה צורה, זה לא מהות המציאות. מהות המציאות היא יותר גדולה מכל הזמן והמקום. אבל זה הספר לא גדול יותר מכל הזמן והמקום, הוא יותר קטן אפילו מהחדר. אז אני טוען שבסוף הספר הזה שהוא צורה מצומצמת, הוא יותר גדול מכל הזמן ומכל המקום. אבל זה לא הגיוני. אבל זה לא אומר שזה לא ככה. אבל כל דבר הוא ככה. מה? אז כל דבר הוא ככה. נכון. אבל זה לא אפשרי להבין את זה. אבל זה, כי כל הרעיון של ספר, שהוא לא משהו אחר, אז הוא לא מקיף את הכל. אז איך אתה אומר שהוא עשה הכל? אבל אם תבין את זה בשכל, אז תחווה את זה ברגש. ואם לא תבין את זה בשכל, זה בדעת, מעל הדעת שלך, כרגע. תגדילי את הדעת שלך, זה יהיה בתוך הדעת שלך. כל מה שאמרתי, את יכולה להבין את זה בשכל שלך. שכשאתה תגיד... חייבים להבין את זה בשכל. כן, כי אחרת לא תחווי את זה. עכשיו, את לא יכולה לברוח מהשכל, כי כשאת אומרת, הנה קיר, את כבר בשכל. אז מה שאני מנסה לעשות, שכשתגיד הנה קיר, בחוויה שלך הקיר הוא יהיה גם קיר, אבל הוא גם יהיה אין סוף. ואז אתה תמיד בשלמות. ואם אין לך את ההבנה השכלית שהקיר הוא בגודל אין סופי, למרות שזה לא הגיוני, אבל אם אין לך את החוויה השכלית אתה אומר למישהו, נגיד לדוגמה, אתה אומר למישהו, תביא לי את הספר,
בעצם אתה חווה חיסרון, כי מה אמרת לו, תביא לי ספר, או לא אמרת לו, תביא לי דברים אחרים. אתה תמיד חווה חסר. אבל אם כשאתה אומר לו, תביא לי ספר, או תביא לי משהו אחר, אתה תמיד חווה שספר פירושו אין סוף, שזה אין סוף, שהכל זה, הכל זה צורות שונות של אין סוף. לא שהאין סוף עושה אותם, שזה אין סוף. אין אין סוף יותר, זה לא ש... כן, אני מבין שזה צורה של המהות. אבל המהות זה שם, אני בצורה, מה אתה רוצה? אני בנפרדות. לא, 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 לא. אין יותר מהות נפרדת מהצורות. זה לא שיש איזה מהות של המציאות הזה, אלוהים נפרד שמה, שאתה אומר, אבל אני לא אלוהים, אני מוכן להזכיר בלב, לא אלוהים, לא, לא. נגמר אלוהים, אין יותר אלוהים, כל אחד ו... אין, אין גם אלוהים, נגמר גם אלוהים. זהו, אין גם מהות. אין גם אין סוף. זה אין סוף. אבל זה לא יכול להיות. בסדר, בעיה אחרת, אבל זה אין סוף. אם תבין שזה אין סוף, אז אתה תמיד באין סוף. אתה גם בצמצום וגם באין סוף תמיד. תסביר אתה. אם החוויה היא חוויה ש... שהדבר... שחוויית הנפרדים עצמה חוויה נוספית, שהדברים הם... שלמרות שזה חסר, זה אינסוף. למרות. זה עצמו, לא גם מחובר לאינסוף, לא זה גם אינסוף. לא, זה עצמו. אבל בשכל זה לא הגיוני. איך אתה רוצה שאני אכבד אם זה לא הגיוני? אז הנה זה, יגרום לכך שזה לך הגיוני. היית כסף. פשוט. כן, כן. תקרא, תבין, זה יראה לך הגיוני. תגיד, הנה, זה הגיוני. זה יכול לעזור לכל אחד? כן. ואם לא תבין. ואם לא תבין, תסבול. אם לא תביני בשלמות, תגיד לו טוב. או תקרא עוד ועוד. אם תביני את זה, מה שהסברנו עכשיו, סיימת. הפכת להיות אלוהים. כי אם את מצליחה בשכל שלך להבין שצורה ומהות זה אחד, עד כדי כך שאת לא מבדילה בין הצורה לבין המהות שלה, שלא יכולה להגיד זה המהות, זה הצורה. אין, נגמר המהות וצורה. אז סיימת, נגמר לך. זה כמו לראות עומק בתוך עומק? לא. בעיקרון זה כן, אבל לא. לך אני צריך להגיד שלא. כי אני רוצה להגיד לך שזה סוף, זהו, נגמר. אין מהות וצורה, נגמר עומק, אין יותר עומק, אין עומק בתוך עומק, נגמר. לא, כי אין יותר מהות וצורה, נגמר, זה אחד, אין יותר מהות וצורה, לא כי כל מהות. להגיד הכל מהות זה להגיד זה לא צורה. נגמר המהות והצורה, המילה מהות נעלמה והמילה צורה נעלמה, אין אפשרות להתקדם. אז אם נחזור ל... אני לא יודעת אם אצלכם ככה, אם אפשר ככה לקפוץ בשביל. אפשר, מה שרוצים. אז ב-168 למעלה, כשדיברנו על זה כבר, וגם אלוהים לא בוחר את רצונו. כן, כן. אז אנחנו אומרים על ש... אלא ששם זה מתוך מהותו. יש פה שני אלוהים בעיקרון. יש פה שני אלוהים, יש פרקים אחרים שמסבירים את זה בעיקרון. בעיקרון, יש את הראשון שבו יש רק אחד, שאין הבדל בין מהות לצורה, ומאין הבדל בין מהות לצורה, מזה נוצר צורה של רצון, ואז ביחס לפני כן אנחנו קוראים לזה מהות. הכוונה, יש לנו מצב שאין הבדל בין מהות לצורה, בכלל, ואז אין רצון, אין אלוהים, אין שום דבר, ואז יש רצון. אין כלום. אין כלום, אין קיום. אין שום דבר נפרד. גם אין קיום. אין שום דבר נפרד. אין שום דבר. נפרד. כן, נפרד, ואז כשיהיה... ואז יש רצון, ואז אנחנו אומרים, אתה יודע, הרצון הוא נוצר מהמהות שלפניו. כי עכשיו אנחנו כבר קוראים לזה מהות. אחרי שנוצר רצון, אחרי שנוצרה צורה, אחרי שאנחנו אומרים, זה הרצון, זה המהות, עכשיו אנחנו אומרים, אז הרצון נוצר מהמהות. אז כדי שתהיה מהות... חייב להיות צורה, נכון, מה שאומר שגם מהות היא צורה. נכון. מה שאומר שגם מהות זה צורה. וזה דבר גדול להבין את זה. שאלה, אז מה המהות של המהות? מה המהות של המהות והצורה? אם אין צורה, אז אין מהות. נכון, אין משהו. נכון, נכון, אין הפרדה. אז מה המהות של המהות והצורה? תשובה, אין הבדל בין מהות לצורה. כן. וגם התודעה, תקרא עוד פעם, וגם התודעה תופסת זמן ומקום. וגם התודעה תופסת זמן ומקום. כי יש את הזמן והמקום של האני ושל התודעה. ויש את הזמן והמקום של מה שאינו אני, שנפרד מהאני של האדם וכו'. וזה בעצם אומר שיש לאדם בחירה חופשית לעשות כרצונו. אבל רצונו לא תלוי בו. וגם קיומו של האדם עצמו לא תלוי בו. כי האדם הוא חלק ממשהו אחר גדול יותר, שכאשר הוא משתנה לצורה כלשהי,
אז כל העולמות כולם משתנים. וגם האני של האדם והרצון של האדם גם הם משתנים. והדבר דומה לגוף האדם, שכאשר האדם עצמו מוכל לזוז, אז כל הגוף זה, כחלק מתהליך אחרי גדול. הבנו את זה? אז מה זה אומר? תקרא עוד פסקה. ויש זרימה אחת ותהליך אחד של כל האירועים כולם. שאחד מתתי התהליכים שלו הוא הרצונות והמעשים של האדם. שזה רק תהליך בלבד. שהוא חלק בלתי נפרד מכל שאר התהליכים. הבנו? אז מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. אם תתבונן בזה, אתה תבין שכל דבר זה חלק ממשהו אחר, ואז יש איזו ישות אחת שכשהיא משתנה, אז גם מתי זה תוך כדי. כאילו כשהגוף, אם נגיד נסתכל על כל המציאות כגוף אחד, אז כשהמציאות תחליט לזוז, אז גם אתה תזוז. זאת אומרת, כשהמציאות תחליט לזוז, אז, אתה, אז גם הרוח תזוז וגם אתה תרצה. כי זה שאתה רוצה, זה רק תזוזה של המציאות. אז זה גם התהליך האינסופי. זה שאתה רוצה, זה שאתה רוצה, רוצה לא רוצה, זה שאתה כועס, רוצה, אוקיי, זה רק, המציאות זזה, אז רצית, כאילו, זה גם תזוזה. הבנו? אז אתה לא מציאות, המציאות רוצה, תזוזה, זה דוגמה, דוגמה, דוגמה. לי נדמה שאני רוצה? לא, את רוצה, עוד פעם, עוד פעם. אני רוצה באמת? תקשיבי, תקשיבי. מה כתוב פה? כתוב פה ככה. יש רכב, כשהרכב ייסע, הגלגל יסתובב. גלגלת אחר. פה, כתוב, לא משנה איפה זה פרק. אוקיי, פה עכשיו, שנייה. מה כתוב פה? כתוב פה ככה, שים לב. כשהרכב נוסע, אז גם אתה זז כי הרכב נסע. כחלק מזה שהרכב נוסע, גם אתה זז. אוקיי. כחלק מזה שהמציאות, נגיד המציאות מתמתחת, אז חלק מזה גורם לכך שהשמש תזרח, וחלק מזה גורם שגם יהיה תנועה ברצונות של האנשים, כאילו זה חלק מהתנועה, כמו שיש רוח שנשבת, שמש זורחת, אנשים רוצים. וזה הכל תנועה אחת של תהליך אחד. כאילו, כמו שאנחנו מורכבים מאוסף של תאים, אז לראות את עצמנו כתא בגוף. כן, גם אופציה. לא, אבל אני רוצה להגיד שגם הרצונות שאתה לא רואה אותן, רצונות, רגשות, תחושות, מחשבות, נגיד מחשבה. אחרי שהמחשבה שלך היא גם משהו שקיים, שהוא פתאום זז כי משהו אחר זז. כאילו כמו שהרוח זזה, החלקיקים בזה זזים, אז גם המחשבות שלך זזות. כאילו זה משהו אחד שמזיז את הכל כל הזמן. ובנימה אופטימית זו, נמשיך הפעם הבאה.